תודה רבה. תודה. דוקטור יגאל בן נון הוא חוקר מקרא, היסטוריוגרפיה ופולחן בממלכות ישראל ויהודה, לא כאן, אלא בסורבון, באוניברסיטת פריז 8. הוא נודד בין ישראל לפריז, ששם הוא לימד משך הרבה שנים, ועכשיו לפי הזמנת איזו עמותה שרוצה להפוך אותנו לישראלים לאומיים, על פי לאומיותנו ולא על פי דתנו. עמותת אני ישראלי. אני ישראלי. בדיוק. הזמינה אותך בלי שום קשר לעמדותיך, אלא... העמדות שלי בהחלט די קשורות לכיוון הזה, אין בזה שום ספק. אז עכשיו, אתה מרצה על הרצאה שכופרת בתפיסה המקובלת שאנחנו יהודים מקדמת נח. ואתה אומר, עד חורבן הבית השני, אנחנו לא יהודים. אנחנו עם שיש לו הרבה מאוד אלים. אחד מהם זה מה שמזוהה בדרך כלל כאלוהים. כיהווה. המילה יהודים לא מופיעה כמעט בכל הטקסטים המקראיים. יש בהתחלה איזשהו מונח בשם עברי, אבל רוב הזמן זה ישראל. ישראל ויהודה. בממלכת ישראל היו ישראלים, בממלכת יהודה... בגילת אסתר אין יהודים? בגילת אסתר יש איזה משהו יהודי, אבל ספק גם כן מה המשמעות בדיוק, האם הכוונה לשטח של יהודה או משהו אחר. אבל על כל פנים, כל הטקסטים האחרים הכי חשובים של תקופת המלוכה, יש ממלכת ישראל מצד אחד, ממלכת יהודה מצד שני. שתי הממלכות האלה היו חלק אינטגרלי מהתרבות והחברה של האזור. הם לא עם לבדד ישכון, גם בתחום הפולחן. ואם בכל המדינות שמסביב היה פוליטאיזם, גם בממלכת ישראל וגם בממלכת יהודה, שאף פעם לא היו יחד אגב, היה פוליטאיזם. מה זה אף פעם לא היו יחד? אתה כופר בממלכת דוד ושלמה? לא הייתה ולא נבראה, זה תעמולה פן-ישראלית שצמחה בערך בתקופתו של חזקיהו, אחרי שממלכת ישראל נכבשה והפכה לפרובינציה אשורית. כן. ולכן צמח העניין הזה של בוא נמציא לעצמנו איזשהו עבר מפואר שהיינו פעם ביחד ו... זה האירידנטה של ממלכת, של ממלכת יהודה. זה התחיל בתקופת יושיהו נניח, במאה השביעית לפני הספירה. חזקיהו, עוד לפני יושיהו. שני מלכים די עלובים, בניגוד למה שחושבים, גם חזקיהו וגם יושיהו, סיכנו את הממלכה שלהם בצורה ממש הרפתקנית, וגרמו להרבה נזקים, שלא לדבר על יושיהו, שגם ניסה בכוח לכפות פולחן חדש, מנוגד לפולחן שקיים מדורי דורות, בכוח הזרוע, על ידי הרג וחילול מקדשים. התיאוריה הרווחת היום היא שאותו ספר שנמצא בגנזים, שפן בן סופר, שפן בן עצליהו, בן משולם. בן משולם, נכון. משפחה מאוד של סופרים. והטענה היא שזה אליטה רוחנית שישבה בירושלים, במצוות המלך או בהשראת המלך, בעצם כתבה לנו את הסיפור הלאומי שלנו. לא בהשראת המלך, אני חושב שהמלך דווקא היה בובה של שפן. של שפן. היוזמה, תראה, מי... המלך היה שפן, ושפן היה גבר. שפן היה גבר. ובכן, שפן הוא שכתב כנראה את ספר דברים, ששם נמצאת הרפורמה הפולחנית שהיא מנוגדת למה שהיה בעבר, ושם לראשונה באמת הוא רצה לרכז את הפולחן בירושלים, לבטל את הפולחנים שמחוץ לירושלים, רק יהווה אחד ולא הרבה יהווה, יהווה שומרון, יהווה תימן, ואז זה לא עבד. אנשים כופרים כמוך, כופרים? כופרים, כן. מנובלים כאלה, כמוך. אני זוכר, סיפרו לי עוד בילדותי, ששאלו את השאלה, מה זה אלוהים? הרי זה שם של אלוה ברבים. נכון. ומה זה צבאות? זה גם כן לא צבא אחד, אלא צבאות. זאת אומרת, יש הרבה אלוהימים. נכון. זה התפיסה שלך. לא רק אלוהים ברבים, גם בוא נבנה, נעשה. תמיד הוא מדבר, בהרבה מקרים הוא מדבר ברבים. כנראה שזה איזשהו שריד לתקופה באמת שעבדו לא רק את אל, שהוא משותף כמעט לכל העמים של האזור, מאוגרית בצפון עד ממלכת יהודה. עבדו גם את בעל.
הטקסטים המקראיים מדברים על זה. אשרה שהיא בת זוגו של אל ובת זוגו של בעל. נצטרך לסיים כאן. אתה מרצה ערב? מחר בערב. מחר בערב. בבית הסופר מטעם אני ישראלי. אוקיי, תודה. אתמול הקלטנו, אתמול.